כי תבוא בו יקלה, תפשיניין וב. פרשת כי תצא מפגישה אותנו עם המלחמה של האדם על הכוונה, כאשר הוא יוצא מהגאווה, מהרצון העצמי, אז הוא יכול לבוא למקום הגאווה, למקום העני הפנימי, העני של רצון להשפיע, ושם לקבל את מקום הכוונה. ואחר כך אומר כי תבוא. כי תבוא זה לשון ביאה. ביאה זה מדרגת החוכמה. כאשר בא למדרגת החוכמה הוא פוגש את הרצון לקבל. יש רצון לקבל מתוקן, ויש רצון לקבל שאינו מתוקן. זה המתוקן, יקבל את הברכה, דיינו את אור החוכמה שהתלבש בכלים, וזה הלא מתוקן מופיע בצורה של כללה. המושג מופיע בצורה של כללה הוא שהבורא יתברך מספר לנו שבמקום שעדיין לא הצלחנו לתקן, או במקום שפגמנו עוד מחטא אדם הראשון או חטאים קודמים, אז מונח בנפשנו הצורה האמיתית של הביאה, אבל בצורתה השלילית. דהיינו, בקליפות. הרצון לקבל, הוא אומר לנו, מצוי בקליפות, ולכן הוא מופיע דרך הצורה שהקליפה חומסת את האדם. ובכל פעם שהקליפה חומסת את האדם, אז הוא מרגיש שיש פגיעה מלמעלה. הפגיעה הזאת מלמעלה באה לכאורה בסיפורים גשמיים. אז נראה, למשל הוא אומר, והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור באפלה. זאת אומרת, גם כשיש לך אור, כשנדמה לך שאתה יודע, אתה עדיין כממשש כעיוור. למה? לכאורה אתה רואה, אבל אתה רואה בצורה לא ראויה, לא נכונה, ואתה לא מבין מה אתה רואה. למרות שראית, אתה לא מבין. מבחינה רוחנית, ככה קורה לך. לכאורה עשית כל מה שצריך. עשית כל מה שנכון, כי ככה פעלת בקליפה. זה הצורה שבה האדם מרגיש, אני יודע הכל. הכל מהיר לי, אבל לא טוב לי, אני לא יודע למה. ולא תצליח את דרכיך. והיית עשוק וגזול מהקליפה, כל הימים, דהיינו בכל המקום שתראה גילוי, שנקרא ימים, אז אתה תראה שאתה עשוק. ואין מושיע. לכאורה בורא התברך היה צריך להושיע אותי, אבל הקליפה כבר חמסה את כל האור. לכן אין מושיע לנקודה הזאת. אישה תארס ואיש אחר ישכבנה. איך יכול להיות אני מתחתן עם הקדושה, נהיה דתי, וכל האיש אחר, איש אחר, דהיינו, הצד של אני הכוזב שלי, הוא בא לקחת את כל התמורה, והרי אל אחר יסתרס ולא אבית פרי, ובוודאי שפירות טובים לא יהיו מזה. וככה נדמה לנו שמדובר בצורה גשמית, אבל כל המחלות המוזכרות זה מחלות רוחניות. אחת לאחת מדברת על בעיות הנפש. אם היו רוצים ללמוד בתי חולים, פסיכיאטרים, היו צריכים ללמוד את הפרשה הזאת, היו מוצאים פה את כל בעיות הנפש. אבל יש לזה גם פתרון אחד, כללי, גדול, שהיא בחינת אמונה, ללכת בדרך התורה, והתורה נותנת לנו את הפתרונות הנפשיים. יש דברים שהם כבר מקולקלים מטבעם, ומה שאנחנו רואים מבחינה חיצונית, זה רק סימן, לא תמיד מובהק, אבל הוא מספר לנו את זה דרך סימנים של דברים חיצוניים, שהם מזיזים אותנו. אבל אל לנו לחשוב ולומר, וואו, כאלה דברים גרועים יקרו לנו בגשמיות, אלא להיות יכולים לומר אחרת. וואו, כאלה דברים עלולים לקרוא בגשמיות, וזה מה שמפריע לנו, ולא הדברים הרוחניים, זה רק מצביע לנו על דברים נפשיים, רוחניים. זה כמו שהיו אומרים לך, אשתך לא תאהב אותך. שאומרים לך, אשתך לא תבשל לך היום אורז. ממה אתה יותר נפעם? ממה יותר כואבת נפשך? מזה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, אני אהיה מרוחק ממך? או מזה שהוא אומר לך, תיחב לך הרגל? או יקה אותך, או שיקה אותך בתחורים, בשכין מצרים ובתחורים ובגרב ובחרס, אשר לא תוכל להירפא. זה יותר כואב לך כשאתה חושב על זה מבחינה חיצונית, או שכואב לך יותר מבחינה פנימית. על זה צריך לחוב לנו, שמזיזים אותנו דרך הדברים החיצוניים. אבל גם לא נורא. גם לא נורא. אם גם זה מזיז אותנו, אז צריכים לראות את זה דרך הזוזות הללו. דרך זה שגם, אם דרך זה נזוז גם טוב. העיקר, שנסתכל על הפרשה הזאת באופן החיובי, כי הפרשה הזאת מדברת, והיה כי תבוא אל הארץ, אל הרצון, שהשם אלוקיך נותן לך, נחלה.
זה הנחלה שארץ ישראל, שהיא בחינת ישר כל. אם אתה תעשה אותה אלה בלי מי, בלי ישראל, ותיקח רק את בחינת אלה מאלוקים, אז אתה תלך רק לרצון לקבל לעצמך, ותעשה מהארץ הזאת עגל זהב. כמו שלדאבוננו, כך מתייחסים לארץ הקדושה, כאילו היא ארץ ככל הגויים. הארץ שלנו היא ארץ קדושה. האני של האדם הוא אני קדוש. כאשר נתנו לנו את הרצון, צריכים להשתמש בו בקדושה, ולא לתת לסתרא אחרא לקחת אותו. אבל הבורא יתברך אומר לנו, נתתי לך את הרצון, הוא שלך, לך איתו בדרך טובה, תהיה לך ברכה. תלך איתו בדרך לא טובה. הקליפות, האויבים, החמאס ניקים, השתלטו עליו. כדאי לך? ודאי שלא כדאי. אז למה בן אדם באופן רגיל לא עושה כזה מאמץ? כי הוא לא ממש מאמין למה שכתוב. הוא מאמין אולי בשכל, הוא מבין את זה רעיונית. לכן התפקיד שלנו הוא קצת להפעים את הנפש, שנרגיש את הדברים. ואם היום בפרשה, בשבת, נוכל להתפעם מהכשל הגדול כל כך של הקליפה, מהדאבון לב שיכול להגיע לאדם כאשר הוא לא הולך בדרך הראויה, אז אם את זה נשיג, אם יכאב לנו, ורק נראה אפילו מרחוק, כמו משקיפים מהחלון, שככה, זו המציאות, זאת האמת, אז בכך נזכה בהרבה, ובעזרת השם, זו הכנה טובה לקראת ראש השנה, לבוא בתשובה שלמה, ולעשות סליחה אמיתית בנפשנו, להכליל את רצוננו במלך, ולהמתיק את הרצון, את האני שלנו עוד בשורשו, ולהמליך עליו את מלכו של עולם. לחיים.